אתה מכיר את השחקנים האלה שקמים ב-5 בבוקר בלי להבין באמת למה הם קמים וחושבים שפתאום הכל ישתנה? אתה מכיר את השחקנים האלה שמגיעים שעה לפני האימון ובטוחים שזהו, הם פתאום שחקנים מובילים ופתאום הכל ישתנה? תראה, הרבה שחקנים בטוחים שאם הם ישנו רק את הפעולות שהם עושים ביום יום, אז זהו, אז כאילו הם חזקים והם ישתנו ופתאום כאילו קסם קורה. אם פתאום ירשמו אצלחות פתאום אם הכל ישתנה. הם בטוחים שהפעולות זה מה שיעשה להם את השינוי הגדול. בסופו של דבר, ההבדל בין שחקנים מובילים לבין שחקנים לא מובילים, אך ורק בצורת החשיבה שלהם, הוא אך ורק באיך שהם חושבים. אני רוצה שתבין משהו, שהבעיה שרובנו חונכנו, מה חונכנו? להתאמן בעיקר על הדברים שאנחנו חלשים בהם. אתה לא טוב בקליעה, לך תאמן קליעה. אתה לא טוב בביתה, לך תעבוד בביתה. לא חינכו אותנו להתאמן על הדברים שאנחנו חזקים בהם. לא חינכו אותנו במה אנחנו טובים, איך להוציא את זה החוצה, זה סוג של אומנות, איך להוציא את החוזקה שלך החוצה. תראה, שחקנים מובילים יודעים להבליט את החוזקות שלהם החוצה. הם עבדו על הדברים האלה. הם מבינים כבר שהם לא צריכים להיות טובים בכל אספקט של המשחק. הם לא צריכים להביא הכל מהכל. הם צריכים להביא אך ורק את הדבר שהם טובים בו. אך ורק את הדבר שהם הכי טובים בו. לעומת זאת, שחקנים שהם לא מרוצים מעצמם, והם כל הזמן מתוסכלים, ושהם שחקני ספסל, מרוב שהם רוצים להוכיח כל כך הרבה, אז הם מנסים להיות פשוט טובים בכל אספקט של המשחק. הכל מהכל. הם בטוחים שזה מה שייתן להם קרדיט מהמאמן. הם בטוחים שזה מה שייתן להם הערכה, שזה מה שייתן להם ביטחון עצמי, וזה לא נכון. דווקא עכשיו, שאתה שחקן ספסל, אתה חייב להבין מה הייחודיות שלך. אתה חייב להבין במה אתה טוב, כמה הזדמנויות כבר יהיו לך. מעט מאוד הזדמנויות. אז לפחות במעט הזדמנויות האלה שיהיו לך, אתה חייב לראות אך ורק את מה שאתה טוב בו. אתה חייב להביא אך ורק את מה שאתה טוב בו. כי רק כשאתה תהיה טוב שם, אתה תוכל להרוויח עוד דקות משחק. ואז אולי להסתכל על דברים אחרים. עכשיו, בשביל זה באת לפה. זה באת ואתה יושב פה. בשביל לעבור תהליך של התפתחות אישית, בשביל להכיר את עצמך יותר טוב. גם את החולשות וגם את החוזקות. באת להכיר את הפחדים שלך, באת להכיר את החששות שלך. באת להבין כמה אתה מדהים, מה הדברים המדהימים שיש בך ואיך להוציא את זה החוצה. צריך שתבין שכל אחד יכול לעבור תהליך כזה. כל אחד היום יודע בדיוק מה הוא צריך לעשות. שחקנים יודעים בדיוק איך הם צריכים להתאמן, כמה הם צריכים להתאמן, והם מנסים להשקיע בכמה שיותר אימונים. הבעיה שהם לא מבינים, שמשם לא יגיע השינוי שהם רוצים.